אמירה שנונה מפורסמת נקשרת לפרשת השבוע. כשרוצים לעורר את תשומת הלב של מחנכים שאיבדו קצת את הריכוז, פונה אליהם הדובר ואומר, שימונה המורים. בעצם כולנו מורים. מורים כמובן הם אלו שעוסקים ממש במקצוע החינוך, אבל מורה הוא גם מישהו בעל משפחה, והרי הוא מורה לבני ביתו את הדרך. מורה הוא מישהו מדריך, בני נוער או אחרים במקומות שונים. מורה הוא בעצם כל אדם שפוגש אדם אחר, והרי הוא מורה לו את דרך השם. למעשה כולנו מורים. והנה מתוך הפרשה שלנו, ובמיוחד מתוך הפרשה הזו של הקעת הסלע, עולה סוגיה מאוד חשובה בחינוך. לפני שנגיע אל הפרשה הזו, פרשת הקעת הסלע ומה עולה ממנה, אני מבקש לפתוח בסוגיה שהיא סוגיה בצרנית לסוגיה שבה אני מבקש לעסוק, וגם היא עולה מתוך פרשת השבוע, מספרת על מיתתם ששניים מתוך שלושת בני אמרם, מיתתה של מרים, מיתתו של אהרון. בפרשה הזו גם נגזר עונשו של משה רבינו שלא ייכנס לארץ ישראל. המשותף לשלושת האנשים הגדולים הללו, המנהיגים של עם ישראל במדבר, הוא ששלושתם פרניסו את עם ישראל. במסכת תענית בדף ט' כתוב, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, שלושה פרנסים טובים עמדו לישראל, אלוהן, משה ואהרון ומרים. ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידן, ואלו הן באר וענן ומן. באר בזכות מרים, עמוד ענן בזכות אהרון, מן בזכות משה. מתוך כך מובנת הפרשה שלנו, שאומרת שבתמות שם מרים ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה. אז דורשים את הסמיכות של הפסוקים הללו באופן פשוט. מתה מרים, הלכה באר ונסתלקה, ולא היה מים. וכך עם מיתתו של אהרון, הופיע בפרשה, נסתלקו גם ענני הכבוד, וישמע הכנעני וכן הלאה. והנה, אנחנו מוצאים שלוש תגובות שונות למיתתם של שלושת הצדיקים הללו. במיתת מרים כתוב רק, ותמות שם מרים ותיקבר שם, מעבר לזה לא כתוב שום דבר. מיתתו של אהרון כתוב, ויראו כל העדה כי גבה אהרון, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. רש"י מביא את המדרש, כל בית ישראל, האנשים והנשים, לפי שהיה אהרון רודף שלום, ומטיל אהבה בין בעלי מריבה ובין איש לאשתו. אצל משה רבינו כתוב, ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום. אותו מספר ימים, אבל לא כתוב כל בית ישראל, ורש"י דייק, בני ישראל הזכרים. רש"י בדברים, בסוף דברים, אומר שחיסרון המילה כל, ומה שכתוב בני ישראל, בא למעט את הנשים. רק הזכרים בחו. אבל באהרון, מתוך שהיה רודף שלום ונותן שלום בין איש לרעהו ובין אישה לבעלה, נאמר כל בית ישראל זכרים ונקבות. ויש פה שאלה שמשותפת לשלושת התיאורים הללו. הרי כמו שאמרנו, פרנסתם של ישראל הייתה תלויה בשלושת האחים. מים בזכותה של מרים, ענני הכבוד בזכותו של אהרון, אבל המן, האוכל, היה בזכותו של משה רבינו. הסתלקו הם, אז הסתלקו שלושת המתנות הטובות הללו. אגב, הגמרא אומרת ש לך מיתתה של מרים הסתלקה באר, אבל היא חזרה בזכות אהרון ומשה. מיתתו של אהרון הסתלק עמוד ענן, אבל הוא חזר בזכות משה. ושמת משה הכל הסתלק. אז היינו מצפים שאז יהיה בכי גדול על המתנה הגדולה הזאת שקיבלו. כל קיומם, כל חייהם היו תלויים בשלושת האחים. ולא כך כתוב.
ואת השאלה הזאת שאל כבר המהר"ל בגור אריה, הוא שואל, ואם תאמר, כך הוא שואל על על הרש"י שלנו, בפרשה שלנו, כל בית ישראל, סוף סוף היה משה גם כן מפרנס כל ישראל, וגם אנשים היה מפרנס, ולמה לא היו בוכים גם כן אנשים? כבר בדרך כלל אנחנו אומרים שבחסרונו של אדם, מרגישים שמי שחיינו היו תלויים בו הוא מת, אז אנחנו מרגישים בחסרונו, אנחנו בוכים על אובדנו. אובדנו של משה רבינו, כמובן, היה אובדן עצום, נראה לומר שזה אובדן יותר גדול מאשר האובדן של אהרון, או האובדן של מרים. משה רבינו, הוא המנהיג, כל התורה קיבלנו ממנו. אם מדברים על מתנות, אז המתנה שלו היא המתנה הגדולה ביותר, זה הלחם. והכל פנים, כן, מדוע רק הגברים בוכים, הסחרים, אבל האנשים לא בוכות, כך שואל המהר"ל. ותשובתו היא כזאת, ויש לומר, דוודאי משה הטיבו לאנשים ולאנשים. חוץ מאשר ההטבה של הלימוד וכן הלאה, אבל ההטבה הזאת, ההטבה החומרית, שבזכותו יש להם מן, האלה מן כל ה-40 שנה, זה ודאי לכל ישראל, גם לנשים. אבל הטבה אחת, ולא היה רק עניין אחד. זאת אומרת, זו הטבה גדולה מאוד, אבל הטבה אחת. אבל באהרון, אשר רדף שלום בין איש לאשתו, עשה שני דברים מתחלפים. לדבר עם האיש עניין מיוחד, ועם האישה עניין מיוחד. עד שהיה עושה שלום ביניהם. אומר המהר"ל, אצל אהרון הייתה הטבה שונה. משה רבינו ירד בזכותו לחם אבירים, ירד מן, כולם בשווה, כולם שווים. המיוחד באהרון שהיה משים שלום, בין איש לרעהו, בין אישה לבעלה, אלה היו שני נתיבים שונים, שני דיבורים שונים. דיבור אחד עם האיש, דיבור מסוג מסוים, ודיבור עם האישה שהוא דיבור מסוג אחר, עד שהיה עושה שלום ביניהם. כי מי שהוא רוצה לעשות שלום בין שניים, צריך לדבר ביניהם עניינים מתחלפים, וכן בין איש לחברו. ומפלי זה היו בוכים האנשים בחייה מיוחדת, ואנשים גם כן בחייה מיוחדת. לעומת משה רבינו, שהייתה טובה אחת שווה לאנשים ונשים. זה מאוד מעניין מה שהמהר"ל אומר. מפלי ש... מה שכותב הוא שבמיטתו של אדם, כשואלים, מה הוא נתן לנו? היינו מצפים עדיין לומר, משה רבינו נתן את התורה. זה הדבר המופלא ביותר, המתנה הגדולה ביותר, שהייתה בבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא, וניתנה על ידי משה רבינו, אז מה יותר מזה? לא. טוב, היינו אומרים שהמתנה היא שהוא נתן לנו את הקיום, נתן את הפרנסה, נתן את המן, נתן את הלחם, נתן את המים. גם זה לא. מה כתוב מציין? מה היה מיוחד באהרון של כל בית ישראל בחרו אותו? מה פירוש בחרו אותו? זאת אומרת, יש פה הספד על איזשהו משהו. 30 יום הם בוכים על משהו שעבד, היה ועבד, זה הבכי. 30 יום. אז על מה בוכים? על עשיית השלום בין איש לאשתו, בין איש לרעהו. בסדר. מה המיוחד פה? המהר"ל אומר שכשבאים להספיד או לבכות ושואלים מה הייתה הנקודה שלו, מה הוא נתן ומה יחסר, או מה אפשר לקחת ממה שהוא נתן. אז המהר"ל אומר שיש הבדל עצום. משה רבינו נתן לנו לחם. לחם כפשוטו ולחם כמדרשו, שזו התורה. אבל את חסרונו של אהרון הרגישו יותר. הרגישו יותר. מה הרגישו, מה חסר? חסר פה אדם שהוא רודף שלום, הוא מטיל, כן, מטיל אהבה בין בעלי מריבה ובין איש לאשתו. תן שלום בין איש לרעהו. מה הטובה שנחרטת בליבו של אדם? טובה שהוא קיבל מחברו, קיבל ממישהו אחר, מה נחרט? כל כך הרבה רשמים אנחנו חווים ונחרטים אצלנו, מה נשאר בסוף מכל הדברים הללו? מה נשאר? המהר"ל אומר שמה שלמדנו כאן מחז"ל, מה שלמדנו מהתורה, שדווקא לא הטובות הקיומיות, לא מן באר ומים, הן חשובות, אין ספק. אפילו לא הידיעות הלימודיות, שהן חשובות, אין ספק שהן חשובות. אלא מה? היחס, היחס הרגשי, תשומת הלב, האנושיות. הדיבור עם כל אחד ואחד לפי עניינו.
יש דיבור אחד עם האיש, ויש דיבור אחר עם האישה, וצריך להבדיל, צריך לדעת איך מדברים דיבורים שונים עם כל אדם. זה דבר גדול, אבל זה דבר חשוב. כלומר, משהו מכאן, שלא הטובה עצמה אפילו, אלא האופן, הדרך. יש מדרש שהוא מאוד מתקשר אל העניין שלנו. הרי יש הרי דעות שונות. מה היה חטאו של משה רבנו שלא פורש? כבר כתב אחד בין האחרונים, משה רבנו חטא חטא אחד והוא מונה 13 חטאים. אבל אם אנחנו ננסה לסכם את כל הדברים כולם, אז ברור שהחטא הוא שמשה רבינו היה צריך לדעת לדבר אף אל סלע. גם לסלע צריך לדעת לדבר. יש מדרש שקשור לעניין שלנו, מדרש בקהלת רבה, והוא מדבר על ליבו של אדם, והוא מונה תכונות שונות שהפסוקים מלמדים מהו לב של אדם. אומר המדרש, הלב מתחזק, שנאמר ויחזק השם את לב פרעה. הלב מתרכך, שנאמר על ירח לבבכם. הלב נקרע, שנאמר קירו לבבכם ועל בגדיכם. הלב הוא כאבן, אומר המדרש, שנאמר ואסירות את האבן מבשרכם. ככה יש תכונות רבות ללב, הן תכונות מנוגדות, לפעמים תכונות משלימות. מה בעצם הרעיון שהמדרש רוצה להגיד? המדרש בא להגיד, כשאתה בא לדבר עם אדם, אתה מדבר עם הלב שלו. ודרכי ההשפעה הן שונות מאוד. מי הוא האיש העומד? איזה לב יש לו? כאן המדרש מבדיל בין איש לבין אישה, כמובן, שיש תכונות שונות לאיש ואישה. אבל גם בין אנשים יש תכונות. ודאי שיש הבדל אם אתה מדבר עם לב רך, עם לב שהוא לב נקרע, זאת אומרת שאתה יכול לחדור, ולעומת זאת לב של אבן. וכמובן, אם אתה מכה הלב של אבן, אז שום דבר טוב לא יצא מזה. של אבן צריך לדבר, צריך לדעת גם איך לדבר. וזה בעצם מה שהמדרש רוצה לעורר, או מה שחזל רצו לעורר אותנו בסיפור הזה של מי מריבה. זה מחזיר אותנו בעצם אל העולם שלנו היום, עולם מאוד מחוספס, מאוד ציני. התוצאה של תהליכים שמתרחשים בעולם, ואנחנו יודעים שהכל נמדד לפי תבניות חברתיות של הישגים, מה היו הציונים שלו, מה התעודות שהוא הביא, מה עם ההישגים. זה עולם מאוד קר, שבו כל הנושא של רגישות נדחק מאוד לפינה. והיחס הפשוט, הליבי, בין איש לאיש, המפגש, בלב ללב, הוא דבר נדיר, דבר נדיר בעולם. אז כמובן, ברוך השם, יש הורים ומחנכים שנפלאים, שיודעים כיצד לשוחח, כיצד לדבר, אנשים רגישים, שיודעים איך להקשיב, איך להיפתח, איך לפתוח, איך ליצור יחס נפשי חם ואוהב, ולא רק להקנות ידיעות. באמת, מה שאנחנו למדים מכאן הוא שאדם הוא לא איזושהי מכונה אינטליגנטית של מוח בלבד, אלא בלי לב זה לא הולך. ואתה יכול באמת להקנות ידיעות, ואתה יכול לשפוך ידיעות, אבל זה לא העיקר, וזה לא הנקודה. כאן אנחנו למדים שהעיקר הוא הלב. הרגישות, ועוד פעם. ופה, זה דבר מעניין, יש חידוש עצום של הרב שמתאר את התהליכים שמתרחשים בעולם בתחום הזה, אני חושב שמאוד נוגעים לתקופה שלנו, ושהם קשורים לפרשה. אנחנו יודעים שישנם שיטות שונות של חינוך, אבל יש שינוי גדול בעולם, בדור האחרון. עד הדור האחרון, החינוך היה מאוד כפייתי. חינוך בבית, גם החינוך בבתי הספר, אפילו אפשר לומר בישיבות תיכוניות, וכן מקומות אחרים, היה מאוד מסגרתי, מאוד כפייתי, היה מאוד לעומתי, היו הרבה עימותים, בין מחנכים לבין התלמידים. גם בבית היו הרבה פעמים עימותים, ויש רוח אחרת עכשיו. למה כל זה שייך?
הרב אומר, זה שייך לפרשת השבוע. איך זה שייך לפרשת השבוע? באורות הקודש, חלק ד' זה מופיע בשמונה קבצים, זה כמובן המקור, בשמונה קבצים, בקובץ ג' או ט', כאן זה מופיע באורות הקודש, חלק ד', עמוד תפקוף. אומר הרב כך, הרב אומר שכל הכעס שיש בעולם בהדרכה, כשאדם מדריך, חניך, בן, והוא כועס עליו, כשהוא נותן לו מוסר, כשהוא רוצה להדריך אותו בדעות, הרבה פעמים מתלווה לזה קפדנות וכעס, אומר הרב, זה נובע מחטא מי מריבה. מחטא מי מריבה של משה רבינו. לא שמשה רבינו אשם בזה, אבל השורש, כך הוא אומר, השורש, שורש כל זה הוא חטא מי מריבה. וכעסו של משה, אמירת שמעון האמורים, שהביאה הקעת הסלע, במקום שהיה ראוי להיות הרצון והפיוס והדיבור. הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יפייס, שמשה רבינו ידבר, שמשה רבינו ירומם את עם ישראל. מה קרה? בתוכן ההופעה של ההדרכה של אמונה ושל דיוקי תורה, הרי דבריו של משה רבינו ראשית זה הדרכה. כל מה שעושה משה רבינו זה הדרכה. רבים מן המפרשים תולים בעניין הזה את העונש הזה שלא יכנס לארץ ישראל. מה שעושה משה רבינו, כולם מבינים שזו הדרכה אלוקית. ולכן הדרכה של משה רבינו, שזו הדרכה של אמונה, של דיוקי תורה, כמו שדבר הוא ודאי הוא דייק בדברו של השם, וזה ודאי רצון השם. והדיבור הזה שמעון האמורים זה רצון השם. נתערב בשביל כך כוח הקפדנות. זאת אומרת, אתה פה קפידה. עד כמה זה משפיע? לדורות עולם, כמעט. עד שהאב ובנו, הרב ותלמידו, שהם יושבים בשער אחד ועוסקים בתורה, נעשים כאויבים זה לזה. מה רע אומרת? ודבייב בסופה, שדרכה של תורה, ככה לומדים תורה, בסופה. נעשים אויבים. הם חולקים זה על זה. במלוא הכוח. וזה מתחיל אפילו בזה שכל אחד מייצג צד אחר, ויש התלהטות ויש ריתחא דאורייתא, וכל אחד נאבק על עמדתו. אז מה, נעשים כאויבים זה לזה, כך אומרת הגמרא, נעשים כאויבים זה לזה. זה הכל נובע מתוך המידה הזאת של חיפוש האמת, וכל אחד נלחם על האמת שלו. ואם שבכל מקום את ואהב בסופה כתיב ואהבה בסופה, אז דורשים את המילה ואהב שסופה הוא באהבה, אבל אין הרושם של האיבה ההיראית הולך לגמרי בלא שהוא מפסד. נשאר רושם. זה לא נקי לגמרי. כיוון שהלימוד נעשה מתוך פידה, מתוך ריתחא דאורייתא, נשאר איזה רושם של קפדנות. ואם ניקח את הדברים הלאה של הרב, אז אפשר לומר שבעצם אם אנחנו מוצאים קפדנות בעולם, בחינוך, זה מכוח חטא ממריבה. זה לא יומן איזה השפעה אדירה היה למעשה אחד של משה רבינו, המחנך גדול, המורה הגדול, רבינו, הרב שלנו, לא הרב שלנו, הוא שכל האנושות כולה. ומה שהרב רוצה להגיד, שהייתה פה הזדמנות שהוחמצה. הייתה הזדמנות לחנך את עם ישראל ואת העולם כולו, איך מדברים. ואיך מעבירים את דבר השם. אחרי 40 שנה, 40 שנה של הנהגה, והנהגה מופלאה, רושם אחד יכול לקלקל כל כך הרבה. זה אדם גדול, אנחנו יודעים שההשפעה של משה רבינו על עם ישראל הייתה אדירה. אז יוצא שמשה רבינו השפיע על כך שהחינוך הוא חינוך בקפידה. החינוך הוא בקפדנות. אפילו בלימוד התורה הוא מושפע באופן הזה. כך כותב הרב, וזה מה שהוביל את הדורות כולם. קודם אמרתי, כמעט. זה לא לנצח. ממשיך הרב וכותב, תורת חסד
היא תורה דלעילה, תורת הסוד, המתגלה לישרים על פי אליהו ביסודה. כדו התורת הסוד, שהיא תורת הגאולה, היא תורת חסד. ואם התגלה לישרים על פי אליהו, כידוע גילוי אליהו, מישהו ישר, תחילת ישראל, ישר עם אלוקים, אז הוא זוכה לגילוי אליהו. מי זה אליהו? אם רוצים דמות של קפדן בכל הדורות, זה אליהו. אליהו הוא, אב אליהו קפדן היה. לא היה קפדן יותר ממנו. דבר מדהים הוא, שאליהו הוא זה שלעתיד לבוא, הוא שיבשר שלום. והתבשמו כבר, אחרי שהדמות הזאת מתבשמת, ומתבקרת, ומתבשלת, ומתקנת, והרי הוא מוכן לשליחותו. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. מה אליה הנביא עושה? והשיב לבות הבנים ולב בנים על אבותם, זאת אומרת, אליה הוא יפור להיות המחנך הגדול. זה שיקשר בין הדורות. לבשר שלום, לעשות שלום בעולם, ולהשפות את המחלוקת, לקרב ולא לרחק. דווקא מליהו אנחנו נלמד את הדרך הנכונה. אליהו שהקפיד, שהרחיק. והוא בעצמו, אומר הרב, תוכן פתיחת הפה של משה רבינו, שישוב לדבר אל הסלע במקום ההקעה שעברה. וגילויה של תורת חסד בהתפרשה ברוחבה על ידי תלמידי חכמים בדורות האחרונים, אינו דעתין מסיטרה דמשה. אלה שבאים דווקא מצד של משה רבינו, זה שיקה על הסלע, תהיה תורה אחרת. תהיה תורה של דיבור, תהיה תורה של חיבוק. ועל ידי יוכל אור שסוכת שלום להיות הולך ונפרס על ישראל ועל ירושלים. אנחנו מסיימים בליל שבת, פורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. כולם שואלים, אמרנו על כל ישראל, מה צריך להגיד על ירושלים? אז אומרים, ירושלים צריכה ברכה מיוחדת של שלום, כידוע. שירושלים צריכים ברכה מיוחדת. כך שמעתי תמיד חכם אחד. אבל הרב אומר לו, ירושלים זה משהו מעל ישראל. מה זה ירושלים? ירושלים ראשית זה, ירושלים זה שלום, נכון? בשם ירושלים מופיע השלום. ירושלים היא עיר השלום. מה פירוש היא עיר השלום? על כל המון לאומים אשר יבוא מרחוק, מאפסי הארץ, לשם השם צבאות אלוהי ישראל, המלך שהשלום שלו. אנחנו מוסיפים ואומרים על ישראל ועל ירושלים, הקבלה היא ועל כל העולם כולו. ירושלים תהיה אור העולם, המקום שממנו יוצא שלום לכל העולם. והשלום הקבלה היא מידתו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום. שהדיבור יהיה דיבור אחר. שהדיבור יהיה דיבור של חיבוק, של קירוב, לא דיבור של הקעה, של קפדנות, שהוא יותר מרחיק מאשר מקרב. יש סיפור מפורסם שמספר התלמידו של הרב, כיצד הוא נהג בדרך הזו. נושא הוא שרבי לוין הלך בערב שבת ברחוב יפו בירושלים. ניגש אליו אדם אחד, לבוש חולין, גבה קומה, מעשן סיגריה, ושאל את רבי לוין, איכן היא כתובת מסוימת. כתובת הייתה בחוב הרב קוק, מול בית הרב. ואז רבי אומר לו, בבקשה, בוא נראה לך איכן זה. וכך היו פוסעים שניהם בחוב יפו. אחד שקומתו מצומצמת, לבושו שבת, סקנו לבן. ולידו הולך אדם גבע קומה, לבוש בגדי חולין, ומעשן סיגריה. וכך הם פוסעים בשתיקה בירושלים, בחוב יפו בירושלים, מגיעים לפינה של מי שמכיר חוב הרב, עולים למעלה, היה שם המלון, שם, ושם היה צריך להגיע, והגיעו לפתח המלון, ושם אמר לו, הנה, זה המקום שביקשת. הבין אותו יהודי שרבי לוין התריח את עצמו במיוחד. אז הוא שאל אותו, מפני מה התריח כבודו את עצמו, יכול היה לעמוד בפינת הרחוב ולהראות לי שלכת כאן כמה בתים למעלה. ורבי לא ענה לו, ויש הסבר למה הרבי עשה את הדבר הזה, אבל זה לא מענייננו עכשיו. רבי שתק. ואז אותו אדם השליך את הסיגריה מידיו והוא אומר, תדע לך, אני אדם תקיף מאוד. מעולם לא ניצחני אדם. ומעולם לא ביטלתי דעתי בפני אדם.
אבל המעשה הזה ש, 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 שעשית, הוא הלך בשתיקה, הוא לא הוכיח אותו, הוא לא אמר לשום דבר לסיגריה. אותו אדם היה אז פנים, הולך עם יהודי ירושלמי, צדיק, אולי יודע מי זה כמובן, והוא הולך ומעשן, תבינו, זה עזות פנים צריך, כן? זה אפילו סוג של מחלל שבת בפרסיה, לפי ההגדרות, הרב לא אמרנו שום דבר. אבל כאן שהוא עושה מעשה של חסד, מעשה של הערה, מה שאמרנו כאן, תורת חסד, שהיא תורת דלעילא, תורת חסד לא רק בלימוד, אלא תורת חסד בדיבור, אז זה, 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 זה מה שקרב אותו. וזה אליהו שעניינו הוא לקרב רחוקים. אז באמת זה תהליך עולמי. כלומר, התהליך הזה שאנחנו מדברים עליו הוא לא רק תהליך בחינוך, הוא תהליך עולמי, רואים את העולם כולו עובר ממשטרים, שמשטרים של כפייה, דיקטטורות, שעוברים למשטרים דמוקרטיים. אלה דברים לגמרי לא פשוטים. כלומר, התהליכים הללו פעמים רבות מביאים אסון, פלי שלפעמים יש מצב של אכלה פגע, זאת אומרת שזה עוד לא בשל, ואנחנו רואים את העולם מסביבנו שהוא רותח מתוך התהליכים הללו שהם לכאורה תהליכים דמוקרטיים. אז יש בעיה של זמן נכון, של עיתוי נכון לתהליכים הללו. אבל כל פנים זה מבטא איזושהי רוח אחרת בעולם. כלומר, מרוח של כפייה ורודנות ושלטון, אנחנו עוברים לרוח של קבלה, של רצון, של חירות, של דברים שבאים מתוך חירות, ולכן עצם התהליך עצמו הוא תהליך מאוד מבורך. וכמובן שהדבר הזה משפיע גם על החינוך. החינוך היום, שהחינוך יודעים, החינוך הוא כבר אי אפשר שהוא יעשה בכפייה ובהטלת משמעת, אלא העניין של החינוך הוא לעורר את הרצון, שזה דבר אמיתי ביותר, לעורר את הרצון הפנימי. כפי שאמרנו קודם, צריך לבוא מתוך רגישות גדולה, צריך לפתוח מתוך היחס הליבי, מתוך הרגישות הגדולה של איש לרעהו, של מחנכים וחניכים, של רבנים ותלמידים, אז מתוך זה נשים כלים כדי לקבל את התורה במלאות. דומני שאני לא אפריז אם אני אומר שזה אחד מהדגלים של הישיבה שלנו, שמאז ומעולם היא השתיתה את דרך החינוך שלה על הדרך הזאת הרגישה, המקבלת, המחבקת, אפילו מחבקת ממש לפעמים, אבל לכל פנים היא דרך של, שנועדה לעורר את הרצון, ובזה אנחנו הולכים בדרכו של הרב שאומר שבאחרית הימים, ככה עולה מתוך הדברים שלו, אכן תצא רוח חדשה. ואני מסיים הדברים של הרב, וכל אותו עומק, העומק והדיוק, אותה האש הנשמה שיצא להעיר ולחמם על ידי כוחה של הצטרפות ריתחא דאורייתא. זאת אומרת, ודאי שריתחא דאורייתא והמאבק הזה על כל פירוש, על כל סברה, יש בה מעלה גדולה. יש מעלה גדולה בה. ומזה יצא עומק ודיוק שלא כל דבריי כאש נאום השם, התורה עצמה נמשלה לאש. יצא לפועל אחרי שכבר שימשו כולל התוצאות הטובות. זאת אומרת, זה כבר נעשה כבר, כל הדברים הללו. שיצאו מזה הדרך ונסתגלו בעומק, באומה, בעומק נשמתה. הוא כבר סבלה אי וכל העולם כולו הרבה מרתיחת אש קודש זו. יבוא ביתר, יבוא בחית הימים ביתר שאת, על ידי התפשוטה של גבורה רוחנית עליונה. צריך באמת גבורה רוחנית עליונה, מלאה עדינות של שלום ושבת השקט, ודבר שלום לגויים, והוכיח במישון ענבי הארץ, כתוב על המלך המשיח. וניצוץ אור שלום זה הולך הוא מוכרח לבוא, ביחד עם אותו הניצוץ של קץ המגולה אשר לשיבת ציון ובניינה. כן, זה חלק מההופעה של קץ המגולה, מההופעה של תחייה, של הופעה של משיח, זה שגם דרכי החינוך הולכות ומשתנות, ומקל של חובלים, אנחנו עוברים למטה של אהרון. מטה אהרון של פרשת השבוע הקודמת, שאנחנו רואים שעם מכות זה לא עוזר. בליית התשוקה ובדתו על ידי האדמה שפצתה את פיה, העונש שנעשה במגפה וכל העניין הזה עם הקטורת, זה לא השקיע את התלונות. רק מטה אהרון, שוב לא המכה, אלא המטה שהוציא פרח, הוציא ציץ ויגמול שקדים,
שהוא מטה של חינוך, מתוך יופי, מתוך שמחה, מתוך פירות, הוא זה ש בסופו של דבר השקיט את רוחו של העם, מפתום שזה זו הדרך. הדרך היא על ידי אהבה, על ידי רגישות גדולה, אותו הרגישות לכן של אהרון, שהיה אוהב שלום ורודף שלום.